חברים, בוקר טוב, בוקר טוב. היום יוצאים לטיול משולף, מוטוקרוס עם בגי, טרקטורונים, הכל. חבורה של לא יודע כמה חבר'ה, אולי מישהו יצטרף בדרך. יש כמה חשמלים גם. הנה, בואו נראה. שלומי. שלומי, בוקר טוב, בוקר טוב. שלום. מה זה הדבר הזה? שלום. מה זה הדבר הזה? כפרה, תתחדש. תודה, איזה כלים יש פה היום. מה, ברוך השם, בלי עין הרע. וכמובן הרב העיראקי שלנו, הכי קרוב אלינו ללב. זה שישי של הביוקר. כן, אחי. רכיבה האחרונה במאי, אני. כן. הנה, עכשיו פותחים את העונה. יאללה. אתה נשלח לך מסלול מדויק שעובר דרך שם? אני, מה? אני אשלח לך מסלול מדויק? לא יודע. יש לי מסלול מדויק שיביא אותך גם לכאן וגם לפוליטק, ואז משם אתה יכול לעשות את זה. אני רוצה להגיע חויובה, בוקר טוב. בוקר טוב, אחי. סבח אל חיר. מיכה, תחייך, הנה, עכשיו הוא מחייך, ראינו. מה, איפה אתה לוקח אותנו ככה, תקציר קצר? לוין? תודה בתורנות תרומה אחת. כן. משהו מעניין. חביב אלבי. מיכה, אבל בלי טילים. בלי טילים. אל תתעצבן, אל תוציא עכשיו את הקטיושות, לא צריך. רגוע. צילטול, יש מה להגיד? אני חייב וישרים בחויובה. אבל איך הוא רואה עם המשקף? אין, אחי, כסף לא משקר, תגיד לצופים שאתה. מה זה, הפסקונת? כסף לא משקר. אבל אתה לא אומר מה, אחי, שיתחילו לדאוג לנו, אנחנו נגיד מה. טוב, חברים, הפסקה קטנה ונמשיך. תקשיבו רגע, ככה. חלק, אנחנו רוכבים הרבה זמן וחלק לא, אנחנו לא מכירים את הצורת רכיבה אחד של השני. אתם לא יומיים בשטח, אתם יודעים את המשמעות. השתדלו לא לעקוף אחד את השני, לא לחתוך איפה שלא צריך. אני בכלל חשמל, לצורך העניין, אני בכלל שונה מכם בכל צורה. אני יכול להיות שבכלל תשמעו אותי ותפתחו ציבור, ולא תראו אותי אפילו ותבטאו אותי החוצה. אז לא לעקוף, לא לחתוך, אני כבר אומר לכם, אני וטל בעיקרון, אני מלכו לקבוצה הזאת. מי שמשתולל יכול באותו רגע לעשות פרסה להסתובב, אנחנו לא מחפשים את זה. הראשי משפחות עם ילדים לא מחפשים את זה, רוצים ליהנות, רוצים להגיע הביתה בכיף ולהגיד, היה אחלה טיול. סגור? יאללה, היי זה, טל, בוא ניסע. יאללה, מי פה? מחוייץ איזה נאום דפסת? קלטת את זה, בלאץ'? יאללה. טוב, חבר'ה, יצאנו, אבל לא יודע איפה הוא נסו. אבק, אבק, חבר'ה, חוזרים, אבל חוזרים באבק. היום אנחנו חברה מאוד רצינית, את רובם אני לא מכיר. איזה כיף, חבר'ה, לחזור. מחודש חמישי לא רחבנו, שתבינו. היום מקס לא הגיע, מקס, מתגעגעים אליך. לקניות האחרונות, אני מקווה מאוד, כי בחבילה כזאת של חבר'ה אין מה לעשות. כל אחד צריך לקנות משהו, כל אחד שוכח משהו. באסה, האבק המגעיל הזה. אין, זה הבאסה לצאת ים של חבר'ה בתקופות האלה.
רפטור, חבר'ה, אין, הגעתי למסקנה אחרי רפטור לא בא לי על שום דבר, זה הבעיה. אתה לא יכול, איך להגיד את זה, אתה לא יכול כאילו לרכב על שום דבר אחר, וזה באמת בעיה. למאחר הזה, זה המרצדס של הטרקטורונים. כמה כלים, אה חבר'ה? איך אומרים, מתחילים עונה, צוברים כמה חבר'ה טובים וממשיכים עם אותם חבר'ה כל העונה. אז מי שרוצה להיכנס לקבוצה של הרכיבות, חבר'ה, דברו איתי. אם יש לכם נגרר, רכב, להגיע כל פעם למקום אחר, דברו איתי. מעניין איך החשמלים התנהגו היום, זה מעניין אותי. מסכים, אהבתי. واحد بالواحد كرامة شو ما كرا זה טיול ראשון, כפרה, זה טיול בול בשבילך. אתה תדע את כל הפלוסים, מינוסים, חסר, לא חסר. אין מה לעשות, זה כלי חדש. איזה כלי, איזה כלי על העולם. חולה, חולה על הדבר הזה, חולה. זה אחד הקניות הכי טובות שלי. הכל בסדר? כן, אח שלו המשיך ישר על הכביש. אח שלו? זה אח שלו. זה אח שלו. ההוא עם האופנוע. קלב, זה אח שלי, למה הוא רוסי. לא, הוא לא אח שלי, חבר'ה, אבל מן הסתם הוא יותר קרוב אליי. מאשר לאשכנזי ימניה כזה. חבר'ה, אנחנו פה בתום ותומר, מי שצופה בערוץ, הוא כבר ראה אותי פה. באנו לפה, נשמנו. עכשיו לכיוון חוליקת. חבר'ה, מי שנכנס לפה עם אופנועים, טרקטורונים, בעדינות, באהבה, בכבוד. לא לעשות שטויות. כנסו בשקט כזה. למה ישבנו? בא לנו בן אדם, וואלק, באמת, אנחנו לא משאירים לא לכלוך, לא כלום. לא עשינו עוד כלום, מתחיל לנבוח עלינו. מה אתה נובח? מה יש לך, אתה יעני? אנשים שעמם להם בחיים. איך החשמלי החדש של שלומקה? סוללה 200 אמפר, מנוע 8,000, נראה כלי מפחיד. מעניין איך הוא סיים את הטיול הזה. כי בסוף הטווח זה הבעיה.
ראיתם את זה? יפה. אחרי החלב, טוב לנסוע, למה אופנוע, הוא לא מרים הרבה. אבל... גם לא ראיתי אותו ים של זמן, מה אשכרה מאז טיול האחרון. וואלה חבר'ה, מה שכן, התרגלתי לכלי. עכשיו חבר'ה, קרה משהו שתבינו, מגף נכנס לי פה עץ אחושרתוך המניאק בתוך הרגע. אם לא היה לי עכשיו מגף, סביר להניח שהייתי אוכל אותה. עייף, עייף, עייף לגמרי, אחי. כן, נראה לי קצת לא... כן. הרבה זמן הוא יצא, אז הוא שכח את זה, נראה לי. מה אתה אומר? חלה של בן אדם, אחי, מה אני אגיד לך? אתה יודע מה? אני חושב פעם הבאה אני אצא לבד, אז לא. אבל אי אפשר גם בלעדיו, אחי. בלעדיו זה לא זה, הבנת? חרה, אוהב לזרוק עליי כל מיני סבל. אבל רק שתי לבטים, שתיים. זה הבעיה, צריך להיות אחד מההתחלה עד הסוף, זה מה שתמיד אני אומר. איזה כיף. איזה כיף לחזור לשטח, חברים, יאללה. שיא מטורף. תשמע, לפעמים יש עליך פוזה, אתה יודע? לפעמים אתה מפתיע. עכשיו רייס, אחושה. ראיתי אותך, אחי. אני... מה, אחי, זה לא רחמנו כל החורד, אני אגיד לך את האמת, אני קצת עייף, כאילו, בכיף. חלודה. בדיוק. אין מה לעשות. התחלנו את ה... עוד לא התחלנו. אפילו לא התחלנו, בדיוק זה רק אימונים, חבר'ה. איפה נסו שלומי? אה? איפה החבר'ה? לא יודע. איזה כיף. משום מה פולאריס, כמעט נגמר לו הדלק. חשמליים בינתיים בסדר, שתיים סוללה 200 אמפר. איזה כיף לחזור לרכב, יא אללה. טיול הבא חבר'ה, נוסעים לכיוון כפר עזה, רעים. זוכר פעם הייתי תופס את הכידון מהפחד, לא יודע ממה, מה זה הייתי מטעף. היום כשאתה כבר מתחיל להבין את הכלי, להתחבר עליו יותר, אז אתה מבין שלא צריך, ואז אתה פחות מתעייף. שלומי, כולם פה, סבבה. וואלה חבר'ה, אם אתם שואלים מה אני ממליץ, זה מה אני ממליץ, רפטור. לא צריך לא יותר ולא פחות, כלי מטורף. עכשיו לא מטורף, מטורף מבחינת נוחות, פנייה, איך
איך אומרים, איכות נהיגה, חבר'ה, לרוכב. טלטול! מה, למה אין לך דלק? וואלה, אז אתה כאילו אני מסוכן, אתה לפי מה שאתה אומר. לפי מה שאתה אומר לי עכשיו אתה מסוכן. כיף לרכב עם אנשים ותיקים, אני יודע משהו כזה. הנה, ראיתם כמו גלב. פוטרה, אשכרה, אי אפשר לראות כלום. זה שבילים, אין אבק. איזה בגי. איזה כיף, איזה יופי. איזה כיף אם זה היה פתוח, אה? אפשר לעלות למעלה, להסתכל. או, חברים, איזה כיף זה. איזה סיפוק. לחזור הביתה. איזה כיף. שבילים יפים. פה אם אתה מכיר, אפשר לתת אותה בקפיצות על הכיף כיפה. חמש כלים, לא צריך יותר.
יושב פה, מים, סיגריה, וממשיכים הלאה. איזה כיף, חבר'ה. באמת, היום פתיחת העונה מוצלחת מאוד, חבר'ה. באמת מוצלחת, בעיניי. הוא דורך, ראיתם? זה הבן אדם, חבר'ה. זה לא שאני ממציא משהו, זה הבן אדם. בחורף פה הכל ירוק, הכל יפה כזה, עכשיו הכל צרוף. כמה דפקנו היום, אבל אני מאמין שאנחנו נתקרב לסביבות 150 קילומטר הלך הטרקטורון. מה קרה? לא נכנס הילוך? לא מגיב, לא קדימה, לא אחורה, לא כלום. מאוד מעניין. תן לו קצת להתקרב לכם. כן. טוב חבר'ה, לפי מה שהבנו נקראה לו הרצועה, רצועת וריאטור. מן הסתם, אין מה לעשות. כלי בן 20 שנה, זה שהוא נסע בכלל, זה כבר צריך להגיד לו תודה. ועוד שתי אנשים, ועוד בקצב שלנו. בקיצור, מי ששאל איזה כלי אמין, הנה פולאריס. איזה בן אדם טוב. בא, עזר לנו. להגיד חבר'ה, אני מבקש סליחה. זה טיול כשקורה משהו, זאת אומרת שטיילנו טוב. איך אני שונא את הגרירות האלה. זה מה שהוא עושה, זה הוא מציל לנו את התחת, אבל אני לא אתפלא שידפוק לו הגיר אחר כך. למה מהמכות האלה הגיר נדפק? ודרך אגב, אני כל פעם אומר לחבר'ה, בואו נקנה, יש חבל מיוחד לגרירה שהוא נמצח ואז הוא נסגר, ואז אין את הבום הזה. אני מסכן, הוא לא יודע, הוא הולך לעשות לנו טיול הנהג מכונית. מיכה לוקח אותו לפי התוכנית יעני של השביל. אני אגיד לך מה, זה חלק מהטיול. אין ספק, אני מציע לך פתרון, אני לא... מה? הלאה. ככה, כזה דבר. ניסע אנחנו, אתם שתיכם נשארים פה. אני והוא? אתה והוא, בטח. ניסע לגן יבנה, נחזור עם העגלה. יאללה. כמה זמן נסיעה יש לנו מפה? יש לנו קצת, אבל נצמצם את זה במהירות. ואני והוא פה? יש לכם מים, יש לכם אוכל, יש לכם הכל, נכון?